שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew, והיום אנחנו שמחים לבשר לכם על הפרק הראשון מתוך סדרה של סרטונים שתיקרא Hebrew Conversation. כל פעם אני אזמין אורח אחר, אנחנו נדבר בינינו על כל מיני נושאים בעברית. היום נמצאת איתנו אלזה, האורחת הקבועה שלה. כן, הם רוצים לראות האנשים אחרים. אז אלזה היא אחת ממייסדות הערוץ, והיא תהיה איתנו בסרטון הראשון של Hebrew Conversation, האורחת הראשונה, ואחר כך כמובן יהיו לנו אורחים נוספים בכל פעם שאני אעלה סרטון מתוך הסדרת סרטונים הזאת. אז על מה אנחנו הולכים לדבר היום, אלזה? אז היום חשבנו לדבר על העלייה, כי בעצם עשיתי עלייה לפני שנתיים, אז נראה לי שאפשר לדבר על זה, על החוויה שלי וכל מיני דברים אחרים. נראה לי שזה יהיה מעניין בשבילכם, לדעת קצת יותר על תהליך העלייה וזה. אוקיי, אז קודם כל למי שלא יודע, עלייה זה מילה ייחודית שמתארת מישהו שהיגר לישראל ממדינה אחרת. אז אלזה בעצם היגרה לישראל מצרפת. נכון, זה לא מישהו, זה יהודי. נכון. או לא יהודי, אבל אולי תסביר קצת על חוק השבות, איך זה עובד. אוקיי, חוק השבות אומר שכל מי שהוא יהודי או שיש לו שורשים יהודים, זכאי לעלות לישראל ולקבל אזרחות. אז אלזה שהיא יהודייה שלמה, הגיעה לישראל באמצעות חוק השבות לפני שנתיים, והתהליך הזה של ההגעה שלה לישראל נקרא עלייה. נכון, העלייה בעצם זה לעלות, זה מהפועל לעלות. לעלות, אז אומרים לעלות ארצה, ארץ ישראל, לעלות ארצה, וכשישראלים עוזבים את הארץ, עוברים למדינה אחרת, אומרים שהם יורדים. יורדים מהארץ, כן, הוא ירד מהארץ. כן. אוקיי, אז תספרי לנו קצת על החוויה של העלייה שלך. אני אשאל קצת שאלות שאולי יעזרו לצופים שלנו להבין את הסיפור שלך יותר טוב. אז אני אתחיל מההתחלה. מה זה ההתחלה? טוב, בוא נתחיל מזה שלפני שעשיתי עלייה, באתי לארץ, ביקרתי הרבה פעמים בארץ, כי יש לי פה משפחה, אז באנו הרבה פה לחופש, ולקחתי שנת שבתון בלימודים כדי לבוא לפה לשנה. כדי קצת לראות איך זה לחיות פה, ללמוד את השפה ולהכיר את התרבות. אז באתי לשנה והכרתי אותך בשנה הזה. ואחר כך חזרתי לצרפת וידעתי שאחרי סוף הלימודים שלי אני ארצה לבוא לגור פה. עוד לא הייתי בטוחה אם אני רוצה לעשות עלייה, כי הרגשתי שלעשות עלייה זה משהו יותר סימבולי כזה, אבל בסוף כן החלטתי לעשות עלייה. אני עשיתי משהו, יש כמה דרכים לעשות עלייה. קודם כל, אפשר או כשאתה עדיין בחול, כשאתה במדינה שלך, אז אתה יכול לעשות עלייה משם, ואז בעצם הם משלמים לך על הכרטיס טיסה להגיע לארץ. אבל אני כבר הייתי בארץ, והחלטתי לעשות עלייה מהארץ, וכן, התהליך לקח איזה חודשיים, משהו כזה. זה היה קצת, נראה לי קצת ארוך יחסית, כי זה היה בתקופת החגים. תקופת החגים זה כזה בתחילת שנת העברי. זה בתחילת השנה העברית. יש בסרטון אחר שלי דיברתי על זה שיש את לוח השנה הלועזי ויש את לוח השנה העברי. אז החגים יוצאים בתחילת לוח השנה העברי בחודש תשרי. זה לקח איזה חודשיים שלוש, ואני זוכרת שהייתי בלחץ
כי לא חזרו אליי ובגלל החגים. בחגים אף אחד לא עובד ואף אחד לא עונה בטלפון במשרד הקליטה. ככה קוראים לזה כל התהליך של הקליטה. איך הייתם מסביר את זה קליטה? אז משרד הקליטה אחראי שבעצם העולה החדש שמגיע לארץ יוכל לקבל את כל התנאים על מנת להסתדר בישראל, שזה אומר לעזור לו במגורים, בלרכוש את השפה, עזרה במציאת עבודה. אולי תספרי בעצם על הטבות או עזרה שהמדינה נותנת למי שעולה לארץ, מה הוא מקבל מהמדינה. אז קודם כל אמרתי, כרטיס טיסה אם אתה צריך, אני כבר הייתי בארץ, אז זה לא היה רלוונטי בשבילי, אבל כשאתה מגיע אתה מקבל מה שקוראים סל קליטה, שבעצם זה כסף שאתה מקבל כל חודש, איזה מענק כזה. אז אני חושבת שקיבלתי איזה סך הכל 18,000 שקל. במשך כמה חודשים? נראה לי חצי שנה, ואז עוד קצת, אני לא זוכרת בדיוק, אבל בערך כזה. שזה טוב בהתחלה, שאתה מגיע, אין לך עבודה, ובעצם הרעיון שיהיה לאנשים קצת כסף כדי להתמקד בלימודי עברית. כי גם כשאתה עושה עלייה, אז אתה זכאי לאולפן. מה זה אולפן? אולפן זה בית ספר ללימוד עברית, איפה שלומדים עברית. אז אתה זכאי נראה לי, אני לא זוכרת כמה שעות, אבל די הרבה, איזה 5 חודשים, אני לא זוכרת בדיוק. מה שקרה שאני כבר עשיתי אולפן לפני שעשיתי עלייה. אז בעצם לא היית צריכה את זה. לא הייתי צריכה. חשבתי לעשות, כי תמיד אפשר להשתפר, אבל אני לא... יש לי עוד מה ללמוד בעברית, אבל הרגשתי שבאולפן אני לא אלמד. אז בעצם את האולפן שלך, רק שיבינו, מתי עשית את האולפן? עשיתי את האולפן לפני העלייה, כשהייתי בשנת שבתון בארץ, עשיתי 5 חודשים בקיבוץ, עשיתי כזה תוכנית עם מסה, אולי אתם מכירים, זה כזה ארגון, כן, ארגון, איך אתה מסביר מה? ארגון שמקבל, אני חושב, סטודנטים יהודים מכל העולם, לכל מיני תוכניות בארץ. לתוכניות שמשלבות לימודים, עבודה, עם התמחות. נכון, זה כל מיני, יש כל מיני תוכניות. אפשר לעשות מלא דברים עם מסה, אז אם זה מעניין אתכם, אתם יכולים לבדוק את זה. אבל אז עשיתי תוכנית מסה בקיבוץ, בצפון הארץ. הייתי 5 חודשים בקיבוץ, ולמדתי עברית. חצי מהזמן למדתי עברית, וחצי מהזמן עבדתי. ככה זה היה. אוקיי, עכשיו, אמרת שמשרד הקליטה נותן לך בעצם כסף כל חודש, וגם מימון מסוים ללמוד עברית. כן. ואיזה עוד הטבות אתה מקבל בתור עולה חדש או עולה חדשה? יש כל מיני דברים. צריך לבדוק את כל כי האמת שיש באמת מלא דברים ואני לא ניצלתי, אפשר להגיד את זה, לא ניצלתי את כל ההטבות וזכויות שיש לי, בוא נגיד את זה. זאת אומרת שאתה גם יכול לקבל עזרה בלימודים נכון, את יכולה לקבל לימודים, את יכולה גם לקבל הטבות, את מקבלת כל מיני הטבות, הטבות מס, הטבות... בארנונה. ארנונה זה מס שכל תושב משלם לעירייה שלו, למשל אנחנו גרים בתל אביב, אז אנחנו משלמים כל חודש את המס הזה לעירייה, שנקרא ארנונה. בתור עולה חדש אתה מקבל הנחה או פטור מארנונה לתקופה מסוימת. אז יש כל מיני הטבות, כן. איך מי שרוצה לברר מה ההטבות שמגיעות לו, איפה הוא יכול לבדוק? כשאתה מגיע, אז יש לך, קודם כל יש לך כזה
מפגשים עם כזה משרד הקליטה וכל מיני meetings, מפגשים הומניטיים. פגישות. כן, פגישות כזה עם נציג של משרד הקליטה שמדבר את השפה שלך בדרך כלל, כזה אני צרפתית שהיא מסבירה לך מה הזכויות וזה, אבל האמת שצריך לברר את זה לבד לפעמים, כי אתה לא יודעת, לא היה לי ברור הכל. הרגשתי שהמידע לא כל כך נגיש, שצריך לחפש, ולפעמים, אני מרגישה שלפעמים המידע רק בעברית, שזה קצת מוזר, שהוא לא ממש מעודכן, גם שצריך לברר עם אנשים שכבר עברו את התהליך, צריך לדבר עם עוד עולים, להבין מה אפשר לעשות. אם אני אקח דוגמה, יש לי רישיון נהיגה, בוא נדבר על זה. אז היה לי רישיון צרפתי, אבל אם יש לך פחות מ5 שנים רישיון במדינה שלך כשאתה עושה עלייה, אתה צריך לעבור המרה של הרישיון. וכל התהליך הזה זה היה מאוד אפור, כזה לא ידעתי, אף אחד לא יודע, אתה בודק בקבוצות פייסבוק, כל אחד אומר משהו אחר, ואתה לא יודע לאיזה מסחד אתה צריך ללכת. איך זה היה, שעלית לארץ עדיין לא שלטת לגמרי בשפה העברית, אז איך זה היה שהייתי עם ישראלים, נגיד עכשיו את יושבת עם קבוצה של ישראלים, ואת לא מבינה כל כך על מה הם מדברים, אז איך זה היה, איך הצלחת לתקשר בעברית, או איך היו המפגשים האלה עם ישראלים בהתחלה? כשעשיתי עלייה כבר דיברתי עברית יחסית טוב, לא יכולתי לשבת לילה שלם עם ישראלים ולהבין הכל. אבל כן, היו רגעים שלא הבנתי הסתכלתי על התקרה. זה לא היה פשוט בהתחלה, אבל צריך להתמיד ולא לוותר, ולאט לאט תבינו יותר ויותר, ועכשיו באמת היום אני יושבת עם ישראלים ואני מבינה כל מה שקורה, אז אם עשיתי את זה אתם גם יכולים. יפה. מה עזר לך בתקופה הזאת של תחילת העלייה? מה עזר לך להתמודד? היינו ביחד, אז ברור שעזרת לי, ולהיות עם ישראלי שמבין את המערכת ויכול לעזור, זה מאוד עוזר. אבל נראה לי שפשוט צריך לחפש עזרה, נגיד בפייסבוק, יש כל מיני קבוצות פייסבוק שאפשר לשאול שאלות, נגיד יש קבוצת פייסבוק שקוראים לה Secret תל אביב, ששם אפשר לשאול כל שאלה שאתם רוצים, ויש תמיד אנשים שעונים ועוזרים. יש גם Secret תל אביב לצרפתים, או לאנשים שמדברים צרפתית, אז אפשר לשאול שאלות בצרפתית. אני חושבת שכן, לחפש עזרה ברשתות החברתיות, אם אין לכם מישהו שיכול לעזור לכם, זה דבר טוב. אני גם חושבת שאחד הקשיים הכי גדולים כשאתה מגיע לארץ חדשה, זה באמת שאתה לא מכיר אנשים, ואתה מרגיש קצת לבד, ולא היה לי חברים פה חוץ ממך, הכרתי רק אותך בעצם. אז בהתחלה זה באמת קשה. מה שעשיתי תוכנית שקוראים לו גבהים, כדי לעזור, שעוזר לך למצוא עבודה, כי זה עוד קושי, זה למצוא עבודה בארץ כשאתה מגיע. אז זה תוכנית שקוראים לו גבהים, שעוזר לך לעבור על הקורות חיים שלך ולהתאים אותו לשוק הישראלי, וגם מדברים על התנאים, על השכר, על איך עובד שוק העבודה בארץ. הם עוזרים לך להתכונן לרעיון עבודה, וגם זה הזדמנות להכיר עוד עולים שהם בארץ אולי רק הגיעו, אולי הם בארץ כבר כמה שנים, אז זה הזדמנות להכיר אנשים. אוקיי, מי שאבל לא הולך לתוכנית גבהים,
והוא מחפש עבודה בישראל, אז איך מוצאים עבודה בישראל? אני לא באמת חיפשתי עבודה, כי בעצם התחלתי לעבוד עם מישהו שכבר עבדתי איתו בעבר, אז זה היה, לא עברתי את כל התהליך הזה של חיפוש ולשלוח קורות חיים לכל מיני חברות, אבל נראה לי כן, גם בפייסבוק, רשתות חברתיות, נראה לי פייסבוק מאוד עוזר בלמצוא עבודה, גם לינקדין. מה שאמרו לנו בגבהים בעצם זה, מה שחשוב זה הנטוורק, שאתה מחפש עבודה. אז נגיד אתה רוצה לעבוד בתחום מסוים, אז תחפש בלינקדין אנשים שעובדים בתחום הזה, ופשוט תשלח להם הודעה, ואולי מישהו יענה לך ותציע לו ללכת לשתות איזה קפה, להכיר אנשים, להבין איך התחום עובד, אולי הוא יכול לעזור לך, אולי לא, אבל זה טוב כדי להרחיב את הנטוורק שלך, כי באמת נראה לי שאחת החולשות של העולים, שאין להם נטוורק בארץ. כי בארץ אני מרגישה ככה שכולם מכירים אחד את השני פחות או יותר, והיו בצבא ביחד, היו בצופים, היו בזה, או בטיול, וזה מאוד עובד ככה, like network. וגם כדי למצוא עבודה, אז מי אתה מכיר, ומי יכול לעזור, אז כן, כשאתה עולה חדש, זה קצת קשה, אז חשוב לעבוד על הנטוורק שלך. מה הפתיע אותך בארץ? איזה דברים גילית בישראל שלא הכרת לפני, מבחינה תרבותית, מבחינת מנהגים, שזה לא הכל, יש הרבה דברים שונים, אבל נגיד איזה דברים היו לך חדשים בישראל שלא היו לך בצרפת? הבנתי שעד שלא באתי לפה וגרתי פה ולמדתי את השפה, לא הבנתי את הישראלים בכלל. פשוט גיליתי עם. מה שונה אבל בחיים בין צרפת לישראל? מה ההבדלים? בעיקר אני מרגישה שהאנשים יותר חמים פה, יותר קרובים כזה, יש פחות דיסטנס בין האנשים, יותר גם רילקס. אוקיי, יותר האווירה יותר רגועה? כן, פשוט נגיד אפשר ללכת לעבודה עם סנדלים, סנדלי שורש נגיד, זה משהו שאתה לא יכול לדמיין בצרפת. אני מרגישה שהכל פה יותר, לא רוצה להגיד יותר רגוע, כי זה לא מדינה רגועה. זה לא זה. זה לא מדינה רגועה. אבל יותר easy going? כן, זה הרגשה שלי. אוקיי. אם מישהו שעומד לעלות לישראל, או עולה חדש שצופה בנו כרגע, מה הדבר המרכזי שאת רוצה להגיד לו או לה? אני רוצה להגיד לכם להתמקד בעברית, כי אני רואה הרבה עולים שהם פה 3 שנים, לא מדברים עברית, ובאמת שהשפה זה המפתח לקליטה. ואם אתה לא מדבר את השפה, זה יהיה מאוד קשה להבין את התרבות הישראלית, את האנשים, וחבל, אני חושבת, מאוד חבל. אוקיי. יש סרטון כבר שעשינו שאלזה נותנת את הטיפים שלה ללמוד עברית ואיך היא השתפרה בעברית, אז נשים לכם את זה פה בסרטון שתוכלו לראות. אז זה היה הסרטון שלנו להיום. תודה רבה לאלזה שהשתתפה בפרק הראשון של Hebrew Conversation. תודה לבלהה שהייתה איתנו כאן. אם יש לכם שאלות נוספות על הסיפור עלייה של אלזה, אם אתם רוצים להתייעץ, אתם מוזמנים לכתוב לנו בתגובות ואלזה תענה לכם. אם אהבתם את הסרטון, נשמח אם תעשו לייק, תלחצו על השיתוף, וכמובן אם עדיין לא נרשמתם, נשמח מאוד אם תירשמו לערוץ.
אז נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי. ביי ביי.